ואנחנו תמיד הזהרנו אותו, אורון, אל תדבר עם אנשים זרים. אז הוא היה אומר, אבל אמא, הוא לא זר, הוא חבר שלי. מישהו בבית? היי רוני, איך היה בבית ספר? היה בסדר. יופי. יש משהו לאכול? תשב, אני אגיש לך. תודה. בבית ספר? בסדר. כן, שיחקת עם חברים? כן, כמו תמיד. יופי. ויש לך שיעורי בית? כן. ביי, אמא, אני לוקחת לקי לטיול במרכז. אוקיי, תיזהר. הוא שאל אותו אם הוא רוצה לראות גורים. אז ככה אורון נכנס למכונית כדי לנסוע איתו לראות את הגורים. כשלקי הגיע הביתה לבד, אנחנו תקף ידענו שקרה לאורון משהו. ואני לא ידעתי מה לעשות, זה פשוט שיבש לי את העבודה. סבבה. למה לקי מסתובב לבד פה? אני לא יודעת, הוא היה נורא? אז אולי רון נכנס שלא שמו לב, אולי הוא פה. רון! רוני! רועי ליאורה, ראיתם את אורון? לא. אז הוא איננו. אז תתקשר לחברים, אני אקפוץ למרכז, אולי במרכז, נסתובב. קבלה תלונה בשעות אחר הצהריים, בערך 4 אחרי הצהריים, שילד נהדר מסביון. אורון! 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 חיפושים הרגילים התחילו, כלומר ניידת אזורית מגיעה לסביון, היא מקבלת את הדוח הראשוני מהמשפחה, מי זה הילד, מתי הוא יצא, יש לו חברים, אין לו חברים. שלום. שלום. מי הבלש רגב? עמוס. נעים מאוד. עמוס. נעים מאוד. קיבלנו את התלונה שלכם.
אנחנו צריכים שתעזרו לנו בכמה שיותר פרטים על הילד. אחר כך אנחנו קיבלנו את הטלפונים מסביגו. פנינה, אל תדאגי, הוא אצל אחד החברים בוודאי, הוא בטח יבוא עוד מעט. שלום. שלום, עמוס, הבן שלך בידיי. מי זה? בסדר, תן לי לדבר איתו. הוא בסדר, אתה תוכל לדבר איתו אחרי שתעביר את מה שאני רוצה. מה אתה רוצה בכלל? אבא! רון, נדחו. תנסו להאריך את השיחות כמה שיותר, כדי שנוכל להקן אותו בצורה הכי מדויקת. אבל בינתיים החשיכה יורדת על הארץ והחששות הולכים וגוברים. אמא! אבא! הצילו! עולה מחשבה, למה חטפו את הילד הזה? ולמה דווקא הוא? ולמה המשפחה הזו דווקא? וכאן אני נכנס לתמונה, אני יושב עם האבא ועם האמא כמעט כל הלילה, כדי לנסות להבין למה חטפו להם ילד. אני מתנצל על השאלות הבאות, זה עלול לפגוע בך, אבל זה יכול להועיל לחקירה. אתה מנהל או ניהלת רומן? מה פתאום? אנחנו זוג מאושר. את חייבת כסף למישהו? מישהו חייב לכם כסף? לא, אנחנו אנשים הגונים. עברת עבירה חמורה, מישהו ניסה לסחוט אותך? לא, מה פתאום? אני שומר חוק. אז השאלות האלה, למה אתה שואל אותי דברים כאלה? אני שואל אותך משום שכל פרט שאתה יכול להגיד, היא חשוב או לא חשוב, יכול לעזור או לפגוע בחקירה. האם למישהו מהיישוב, מהשכנים, מהמשפחה, יש איזשהו אינטרס לפגוע בכם? לא, אני יכולה להגיד לך בלב שלם שלא. טוב, זה יספיק להפעם. והם לא יודעים כלום. אבל אני שואל את כל השאלות הכי גסות שבעולם, הכי מעצבנות שבעולם. ואני אומר, לא ייתכן שחטפו לכם ילד סתם. יש משהו שאתם לא מספרים לי. תספרו, וייתן לנו זכות כלשהו להגיע לחוטף. ובאמת הוא מצלצל שוב. והפעם הוא מבקש כופר. הוא מבקש כופר 2 מיליון לירות, ואומרים לאבא, תנסה למשוך אותו עוד ועוד ועוד, והאבא אומר לו, אוקיי, אני מוכן לשלם את הכופר, זה לוקח המון זמן. בערך ב8 בלילה מתקבל שיחת טלפון, והחוטף אומר לאבא, תיסע על כביש סגולה, כפר סבא. אם אתה תיסע לאט לאט מכיוון סגולה לכיוון כפר סבא, אתה תראה חבית עם סימן X בסיד עליה, תעמוד ליד החבית, מעל החבית יש מכתב עם הוראות להמשך הדרך. תשאיר את הכסף בחבית, ברגע שהכסף יהיה בידיי, אשלח את הילד במונית אליך תוך חצי שעה, תמתין בהמשך הכביש. I was alone, nowhere to go and no place to call home. My only friend was the man in the moon, and even sometimes he would go away too. And one night as I closed my eyes, I saw a shadow flying high. He came to me with the sweetest smile, told me he wanted to talk for a while. He said, Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. And ever since that day, I am a lost boy from Neverland, usually hanging out with Peter Pan. And when we're bored, we play in the woods, always on the run from Captain Hook. Run, run, lost boy, they say to me. Oh,
כל הזמן אנחנו הרגשנו כאילו שאנחנו חיים בתוך סרט, כי זה לא משהו שקורה לאנשים נורמליים, רגילים. זה היה כמו חלום רעש, שאוטוטוט עוד רגע אנחנו נתעורר. Together we will fly away in a cloud of green to